זה מסוג האירועים שהם באמת מעוררי השראה והתרגשות. החיבור הזה של תעשייה ואקדמיה, לראות את היזמים הצעירים בתחילת הדרך, נותן לנו אמון שהנכסים שיש לנו הם פה להרבה מאוד שנים. בסופו של דבר, החדשנות שהיא מילה מאוד מאוד גבוהה, נעשית על ידי האנשים האמיתיים והרעיונות שלהם. החיבור ביניהם, היכולת להתרשם אחד מהשני, להכיר ולראות עוד ועוד, הם מנוע מאוד חשוב.